החנוכה, אומרים את המוסר של גבוהים מיד קודשים ורב ומיד רבים ולשון יחיד, כאשר זה מסמל לנו, ובעצם זה היה בחג החנוכה, זה מסמל לנו שכאיש אחד, כאשר נמצאים באחדות, אפשר גם להתגבר כאשר מדובר על מעטים, אבל בכל זאת מתגברים על רבים. זו בעצם המטרה של עיתון המבשר. עיתון המבשר שם לו למטרה להיות עיתון לכל הדעות. עיתון שהוא יהיה בשביל כולם. ולכן גם המערכת וגם העורכים וגם הכתבים וגם אתם, כל אלה שנמצאים פה, אתם הנאמנים של העיתון, מה שאנחנו מצפים מכם בין השאר זה לא לפספס כל מידע, מה שאתם יודעים בקהילות שלכם, על כל שמחה שאתם יודעים, על כל אירוע, ונקווה שהכל יהיה אירועים שמחים. אנחנו רוצים להיות עיתון של כל הדעות, לכולם. גם עד כדי כך שידעו כולם, כמו שאמרתם, מסרת גבוהנו ביד חלושים, אנחנו בעצם כאיש אחד בלב אחד. וזו בעצם גם המטרה שלנו, אנחנו רוצים להיות מאוחדים. אם אנחנו מתאחדים סביב דבר כזה שהמטרה היא לא חלילה ככלי פיתוח, לא חלילה ככלי פוליטי, אלא ככלי לעיתון שרוצה להיות זה שמבטא ומבשר את כל הדעות. עיתון המבשר בהחלט ייתן ביטוי גם לציבור הליטאי, הוא ייתן ביטוי גם למה שגדולי התורה שהציבור הליטאי רואה בהם האוטוריטה, אלה המנהיגים הרוחניים שלהם. בהחלט עיתון המבשר סבור לתת גם את הביטוי לציבור הזה, כמו כמובן שהוא רוצה לתת ביטוי לאדמו"רים הצדיקים, שהציבור הזה שנמצא פה וגם אולי אלה שלא נמצאים פה יקבל ביטוי בעיתון הזה. גם הוא מדויק וגם יתד נאמן. הם הרי עיתונים בעלי רמה. אנחנו מאמינים שהניחו לנו מקום להתקדם, ואתם תראו את זה מיד בימים הראשונים שהעיתון יופיע. אתם תראו שיהיה בעיתון המבשר דברים שאין בשני העיתונים הקיימים היום. בהחלט הניחו לנו מקום להתקדם. יש פה צוות מיומן, מסור, שעושה את המלאכה נאמנה, ואני אומר לכם, בעזרת השם, אנחנו נוכל לעמוד ביעד שהצבנו לעצמנו. אנחנו צריכים הרבה סייעתא דשמיא, ואנחנו מתפללים בזה. אנחנו מתפללים שלא יהיה רע תקלה מתחת ידינו, שחס ושלום לא יהיה מכשול. וחלילה המכשולות יכולות להיות מכאן ועד איזשהו כיוון שאנחנו חלילה לא חושבים עליו. אנחנו מגבים את עצמנו גם בוועדת רבנים. יש צוות היגוי שמחפש את הדרך, איך העיתון הזה יצא ולהיות השמרן, ולהיות הדתי, החרדי והחסידי, עם כל הפיצ'וקס, עם כל השמורים שרק יכול להיות. אנחנו יודעים, ודרך אגב, אנחנו לא ניהלנו שום תעמולה שמישהו יבטל את המינוי שלו במקום אחר. אנשים מתוך אינסטינקט, מתוך כאב, מתוך מחאה, עשו את מה שעשו, בעזרת השם. כן, יש